שלום, היום רציתי להסביר לכם בקשר לסלקום ולחברות סלולר. היום נדבר על חברת אורנג'. אם יבוא אליכם נציג של אורנג' ויציע לכם טלפונים במתנה או כל דבר אחר, מסך פלזמה או משהו כזה, אל תיקחו. לי היה בעיה עם נציג של אורנג' שהגיע אליי הביתה והעברתי את הקווים שלי לאורנג' והוא נתן לי 5 טלפונים במתנה. 5 טלפונים שלא שווים בשוק החופשי, כל טלפון 300 שקל. במקום זה שילמתי 15,000 שקל לאורנג', ושניסיתי לעצור את התשלומים הם תבעו אותי ושילמתי כפול. בגלל זה אני מזהיר אתכם מחברת אורנג' או כל חברת סלולר. אם החברות סלולר מציעים לכם כל דבר במתנה, אל תיקחו, כי המתנה הזאת תעלה לכם הרבה כסף. המתנה הזאת תעלה לכם בבריאות ובהוצאות לפועל. כי החברות סלולר מחפשות לרמות אתכם ולעשוק אתכם. במיוחד חברת אורנג' שאני מדבר איתה עכשיו. אם תסתכלו ביוטיוב, יש לי אתר נגד החברות סלולר, נגד רמי לוי, אורן מצליח נגד רמי לוי, בהמשך יהיה אורן מצליח נגד סלקום ואורן מצליח נגד פלאפון. אני אעלה 10 סרטונים לאינטרנט על כל המעללים שלהם נגדי ונגד כל אזרח, ואני אסביר לכם מה לעשות נגד חברות הסלולר. תודה ולהתראות.